אז מקווה שאהבתם את הפרודיה שלנו. הערוץ של מי שעשינו את הפרודיה יהיה בדסקריפשן. עכשיו אנחנו נגיד כמה מילים, רואי, תגיד להם כמה מילים. תודה לכולם על הסאבים, תמשיכו לתמוך בנו ככה. ותודה לכל הפעמים שתמכתם בנו, שביקשנו שתעזרו לנו ותגידו לנו הדברים. תודה על הכל, אנחנו אוהבים את כל האלף סאבים שלנו, ויש כל האלף שש שיבואו אחר כך. אנחנו אוהבים אתכם, מקווה שאהבתם את הפרודיה, מקווה שצחקתם מהפרודיה. התפקענו בפרודיה, איך ששמעתם שמה. טוב, אז נתראה בפרק הבא, נכון רואי? כן. טוב, אז יאללה ביי.